משה קרוצה, יש לו מסעדה עם כוכב משלן. שני כוכבי משלן. מחקת לו כוכב. הצטרף לרשת שמוכרת המבורגרים וסלטים ב-8 שקלים. אז תכף תסביר איך עושים את זה. רשת חברתית, אמיתית. תכף נבין איך מרוויחים מזה גם. מושיק, צריך להיכנס גם ניר, כל מיני בולבלים פה טיפה. רגע, אני יכול ללכת. לא, אתה לא הולך, אנחנו ניפרד ממך, יקירי. מושיק יצטרף אליי וניר יושב שם. תודה, ניר. מושיק רוטשוק, כמו שאמרתי קודם, בעל שני כוכבי משלן במסעדתו המפרסמת באמסטרדם. הנה, נעלם. מצטרף עכשיו לרשת המבורגרים שעולה, הדבר הזה שם עולה 8 שקלים. גם הסלטים והצ'יפס רק 4, נכון? לא, הצ'יפס גם 8 שקלים. שמונה, אמרת לי קודם 4. השתנה כשהסתובבת את הראש. איך עושים... הגזוז 4 שקלים. זה לא כזה קטן, איך עושים את זה ב8 שקלים, ואם עד עכשיו ששילמנו מה, 30? או כמה שילמנו להמבורגר ממוצע? כן, הממוצעים נמצאים בערך על ה-30. 30 שקלים, אז עד עכשיו כאילו לקחו מאיתנו יותר מדי, או שמצאתם איזשהו פטנט שזה עולה כל כך זול? זה לא, זה כאילו שאתה מסתכל על הקונספט בכלל כביכול, אז איך אנחנו בונים את הקונספט? כשאתה בונה מסעדה ואתה מסתכל באמת מבחינת התמחור של המוצר בסופו של היום, התמחור לא משקף רק את עלות המוצר, התמחור משקף כמה אנשים עובדים בעסק, איזה גודל העסק, מה הסחוריות, מה העלויות של העסק. אנחנו מצמצמים את כל העלויות האלה. אנחנו מצמצמים אותם כי אנחנו פשוט דורשים שהעסק יהיה מבחינת מקום, הוא יהיה קטן. הוא נמצא גם במקומות שהסחוריות הן לא גבוהות. בוא נאמר, אתם בחולון, בצפון? כן, אנחנו נמצאים בפריפריות בעיקר, כן? וסאי גם גודלת עם הזמן, אנחנו נמצאים מהצפון כמעט עד באר שבע היום. איך הצלחת לגייס אותו בכל זאת כאמור שף מאותר כזה לרשת מזון מהיר? פה אני רוצה להגיד למה זה לא שהוא גייס אותי, אני חיפשתי אותם. אתה חיפשת אותם. זה היה משימה קלה, למרות שהייתה נראית מאוד קשה ברגע הראשון. מושיק מאוד מתחבר לכל נושא, לגעת בהמונים, באנשים. יש לו מסעדה, אני צריך לדבר בשבחו, אבל יש לו מסעדה שנוגעת בכמות קטנה של אנשים באמסטרדם. הוא מכין אוכל ברמה אחרת. ולחבר את הקונספט הזה, שהוא בא לדבר על בעצם מוצר, שהוא לא יהיה מוצר לא טוב, הוא יהיה מוצר איכותי וטעים, אבל עדיין הוא יהיה זול. לחבר את שני העולמות, זה פחות או יותר מה שהצלחנו לעשות, אם לחבר את מושיק למחיר זול. זה לקחת את המוצר הטוב ולחבר אותו למחיר. כי מה, כי מאסת בעולם הזה? לא, כי אני פשוט רוצה לגעת בהרבה יותר קהל. כאילו, פה יש לי את האפשרות לגעת בכל הפריפריות, ואחרי שעברתי את משחקי השבע, ואחרי שעברתי עוד תוכנית שתעלה בקרוב על פוטראק, גיליתי שבעצם יש פה בארץ עולם שלם שצריך את זה, שזה ממש רשת חברתית. אני אגיד את זה, אולי זה יישמע קצת לא לגמרי כאילו בקונטקסט הנכון, אבל הייתי באחד מהסניפים, ומשפחה מרובת ילדים אתיופית, והאימא באה אליי ונותנת לי חיבוק. ואני כולי מתרגש, ואני שואל מה קרה. היא אומרת לי, אתה עשית לי נס, אני יכולה לקחת את הילדים שלי ולצאת איתם לאכול. אבל עכשיו תסביר לי... ובצורה מכובדת, זה לא בית המחוי, זה... לא, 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 לא. אני אסביר טיפה יותר, לדוגמה, משפחה שאני מדבר עליה, מגיעה עם 4 ילדים, וילד יכול לאכול כריך אחד כזה, ולחלוק צ'יפס, שני ילדים יכולים לאכול ארוחה כזאת. כמה עולה הקולה? הקולה... הגזוז 4 שקלים. הגזוז שלנו עולה 4 שקלים. באמת? כן. יש לנו קולה למי שאוהב. אנחנו מעדיפים לא למכור את המוצר היותר יקר. לא שאלתי קולה כמשל. אבל אני רוצה לשאול משהו אחר. תראה, זאת רשת. כמה סניפים יש כרגע? כרגע עובדים 6 סניפים. ויפתחו עוד איזה... 12. אוקיי. איך אתה בכלל יכול להיות מעורב בדבר? זאת אומרת, מעבר לשם שלך, כמה אתה באמת קשור לטיב המנות? האם זה בכלל אפשרי ש... זה לגמרי אפשרי, למה את כל הרטבים ואת הבשר, את הבחירה שלו, אני פשוט ניגש למפעל. אני סידרתי, כאילו, עשיתי ליין מסוים, שאותו ליין מגיע לכל הרשת, מבחינת הירקות, מבחינת הספקים, הכל זה כאילו תחת שליטה שלי. יש לך זמן ללכת למסעדה, היא המאותרת באמסטרדם, יש לך ילד עוד מעט, נכון? כן, כן, עוד 4-5 חודשים. יש לך זמן? כן, היום אני בן 45. אוקיי. עוטפים אותי אנשים מקסימים שבאמת נותנים לי את המרחב הזה ליצירה, שהיא מעבר ליצירה שהיא פרופר קולינרית משלנית, אבל פה יש לי את האפשרות פשוט להגיע. יש לי רעיון בשבילה. מה? אחרי כל המופעים הגדולים האלה של חנוכה,
שבאמת יהיה דוכן אחד של ההמבורגרים של מושיק. כאילו שמישהו נותן להציב דוכנים. אז אני אתמול אכלתי נקניקיה, אני עד עכשיו, באמת, זה... כמה שילם? לא זוכרת, אבל תמיר קנה לי. אבל אני הייתי כל כך רעבה, והילדים שלי ידי אכלו פופקורן ואת כל הדברים המתוקים האלה, ו... פופקורן זה מלוח, אגב. כל מיני דברים, חטיפים וכאלה. וחייבים לגרום לזה שיש שם אוכל גם שהוא כזה. זה בלי קשר. אני אבל רוצה לשאול אתכם על התמחור של העניין הזה, כי אני מסתכלת על כל המרכיבים, זה שיש פה בשר, יש לי מחאה אחרת, אבל נניח לזה עכשיו, זה יקר. אתם לא מגישים בשר לא טוב, אני סומכת עליך. להפך, החומרים, חומרי הגלם הם טובים והם יקרים, גם אם תקנה אותם... לא לחמניות כאלה, אתם משלם רק 8 שקלים על לחמניה. בכל מיני מדעניות. בהרבה רשתות מתחרות, הם מתגאים בנושא הזה של... אוקיי, אני מרגיש עכשיו המבורגר 200 גרם. אני גם בתור בן אדם גדול ובתור בן אדם שבאמת אוהב לאכול, לא נהנה מלאכול המבורגר של 200 גרם, זה יותר מדי גדול לי. אני מעדיף לאכול 2 לחמניות לדוגמה. בלחמניה פשוט אנחנו מורידים את מספר הגרמים מ-200 גרם בסביבות ה-60-70 גרם. ועדיין מרוויחים? ועדיין מרוויחים. הכל קטן פה. מה שמאוד חשוב, מה שמאוד חשוב פה זה חוכמת ההמון. מה שמאוד חשוב פה זה חוכמת ההמון. אבל כשאתה הולך כל איזה כזה, בדרך כלל. אתם צריכים מסה. אנחנו צריכים מסה. אנחנו רוצים להרוויח פחות. זה אוכל לפני איזה קר. אבל לא. תראה, מה שמושיק מנסה להגיד, זה שבעצם המוצר הוא לא באמת, אנחנו קונים היום בכל מקום שאנחנו הולכים לאכול, מוצר שהוא לא משקף באמת את עלות המוצר. אם אתה קונה המבורגר ב-40 שקלים, זה לא בגלל שההמבורגר עלה להם באזור ה-15 או 20 שקלים. פשוט כמות ההוצאות שיש בסניף, והאלמנט הכי גדול זה כוח הקנייה בסניפים. היום בסניפים נורמליים, כשאתה נכנס לאכול צהריים, אין תורים. כמות הסועדים שנכנסים למסעדות מסוימות היא בגבול בגלל המחיר. כשמגיעים למוצר ולמחיר כמו שאנחנו מוצאים פה, הסניפים של העונים מגיעים אליהם, מרגישים את הבאז, יש תורים. אני כאילו משהו לא נעים לי בזה, אתה יודע? משפט סיום כבר שצפה? לא, לא נעים לי. כי אני כאילו מרגיש שזה אוכל של עניים, ואני מת כן לקנות, ואני לא נעים לי בשביל לשלם 8 שקלים. למה לא לבחר את הקופי? אני מרגיש דילמה כזאת, שאני לא יודע מה לעשות עם עצמי. אתה אומר דברים. ברגע שאתה כן תלך ואתה כן תקנה, אתה תעזור לרשת הזאת בסופו של היום. להתפתח הלאה. חברים שלכם להסגור את כל המסעדות ה... לא, אייט קוראים לזה. כולם התיישבו. תקלו. הצגות מעולות, במחיר באמת זול נורא. 30 שקלים. אוכל... אין מה לעשות, יש שינוי גדול. קוראים לזה אייט כרגע ב-12 מקומות, ובשנה הקרובה עוד ברחבי הארץ. כל הכבוד. פרסומות אינה צורף אחרי זה.